מיעוט שינה. במיעוט שינה. זה אחד מהדברים שבהם קונים את התורה. שיקום בחצי הלילה לעסוק בתורה, כמו שאמר הכתוב, חצות לילה קום להודות לך. רבו מספור הפעמים שהזהירו בספר הזוהר על זה שיקום אדם בחצי הלילה ללמוד בתורה. כי השכינה עם כל הצדיקים אשר בגן עדן מקשיבים לקולו באותה שעה המוצלחת לעניין הלימוד. ידוע שאין עושר כעושר התורה. ואם יאהב שינה יתבטל מדברי תורה ויברש ממנה. יהיה עני. זה שאמר הכתוב, אל תאהב שינה פן תברש. ולא מבעיה שלא תאהב שינה כדי ליתן לך תחילה שינה לעיניך, אף אם לא אנסתך שינה, אלא אף אם אנסתך שינה בעיניך כבדו בשינה ותרדמה, אף על פי כן פקח עיניך, כלומר פקח אותם על כורחם, ושבע לחם זו לחמה של התורה. אם יש בו שינה אינו לומד, ככתוב והגית בו יומם ולילה, כי התורה כך הוא דרכה לעסוק ביומם ולילה. ודע כי השינה היא עניין גופני ביותר. כאשר אדם נמשך אחר הגוף ביותר, הוא מתרחק מן השכלי. אמר החכם, אל תאהב שינה פן תברש, שבע לחמה של התורה. ואמר, מעט שינות ומעט תנומות, מעט חיבוק ידיים לשכב. למנדה אמר, לא איברין לליה אלא לגרסה, שכל העוסק בתורה בלילה הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד ביום. נראה לי דהיינו חוט של תורת חסד, אינו נפסק ממנו ביום. כשהולך לעסקה ולהשיג פרנסתו, אז אין תלמודו משתקח בשביל כך. זה למנדה אמר, לא איברין לילה לליה אלא לגרסה. למנדה אמר, לא איברין לילה אלא לשינתה, אתה לאפוקה שינת היום, דאסור לישון יותר משינת הסוס. ובוודאי אי אפשר לאדם בלא שינה. ואם לא ישן גם בלילה, ישתגע ויצא מדעתו. לכן אמר התנה, במיעוט שינה. וכתוב מתוקה שנת העובד ושכבת וערבה שנתך, כי שינה היא אחד משישים במיטה, והיא נקראת אילנה דמוטה, אילנה מוות, והתורה נקראת עץ חיים. והכתוב אומר, יראת אדוני תוסיף ימים ושנות רשעים תקצורנה, כי הנה היום נברא למעשה והלילה למנוחה. הימים נבראו למעשה כדי לעשות מעשים והלילה למנוחה. ואמרו חכמים זיכרונם לברכה, מכאן ואילך דלא מוסיף, קראו מוסיף מלילה על היום, כאילו עושה את היום ארוך יותר מאשר הוא. זהו יראת השם תוסיף ימים, ומוסיף מלילות על הימים. ושנות רשעים תקצורנה, רוצה לומר על דרך משל, מה שהרשעים ישנים על היום נמצא על ידי שינתם, הם מקצרים ימיהם בחיותם, כי באותו זמן הם מקמתים. על ידי ריבוי שינה לא לבד שיפסיד הזמן, אלא גם יתיישן שכלו. הוא ישן ושכלו מתיישן, ויאבד חריצותו. אמנם גם פחות מראוי, גם כן מזיק מאוד לגוף ולנפש. אמרו בשם הרמב״ם שהיה ישן 8 שעות בכל לילה, בסימן אז. ישנתי אז ינוח לי. אולם זה רק קודם הגיעו ל-50 שנה. אבל אחר כך שאין השחיקה שביסודות הגוף כל כך גדול כבימי הנעורים.
ואין צריך אחר כך מנוח כל כך רב, כתבו הטבעיים, די לו שישן בכל לילה 5 או 6 שעות. ככה מביא התפארת ישראל. טוב, אם הרמב״ם הספיק את כל מה שהוא הספיק עם 8 שעות, מן הסתם מה שהוא למד בשינה היה יותר מה שהוא הספיק ביום. המיעוט בשינה זה סימן לחיים מבוקרים ואמיתיים. בברייתא דקניין תורה שנינו שהתורה נקנית בין השאר במיעוט שינה, במיעוט תענוג, במיעוט שחוק. הצד השווה שבכל אלה הוא הוראה כיצד לנהוג בשעה של התנגשות בין גשמיות לרוחניות. הטבע הגשמי תאב להרבות בשינה, בתענוג, בשיחה, וכאן ניתנת לאדם הזדמנות להוכיח לעצמו אם הוא חי או מת, שכן רק מי שפועל הוא נקרא חי. מהי הפעילות? זו התנהגות, פעילה או סבילה, בניגוד למה שאדם רוצה לעשות. איך שאתה מתנהג זה מראה אתה חי או מת. בין אם אתה פועל, בין אם אתה נמנע, זה תלוי. מיעוט שינה, מיעוט שחוק, מיעוט תענוג, זה בלימה של הרצון של האדם, זוהי צורה של חיים אמיתיים. בדרך הזו מבהיר מורנו ורבנו רבי רפאל אליהו אליעזר משקובסקי, ראש ישיבת כנסת חזקיהו, ובעל המשנת אליהו, יכולה להיות לאדם ביקורת על עצמו במשך כל שעות היממה. מסופר על החפץ חיים שלעיתים היה מוזג לעצמו כוס מים, ובמקום לשתות היה מניח את הכוס לפניו, כשהמטרה היא לשבור את התאווה. כל הכוס מים לא לשתייה, אלא לשבירת התאווה. אתם שומעים? אצל החפץ חיים מים זה היה תאווה. לא קולה. ידוע כי יותר קל לצום מאשר לאכול ולשייר מן המאכל. זהו מיעוט. על ידי מיעוט בכל תחומי רצונותיו של האדם, הוא יכול לבקר את כל פעולותיו. כאשר הוא חי באופן זה, הוא אכן חי, ולא בעל חי. אצל בעלי החיים חולפים החיים באופן שוטף, וכאילו הם חיים מעליהם. החיים האמיתיים הם רק אלה שנשלטים, מבוקרים, ואינם מתנהלים לפי חשק ותאווה. אמור מעתה, רוצה לקנות תורה, הרוצה לחיות, חייב להעמיד את עצמו בביקורת במשך כל היום והלילה. לקום בבוקר, כאשר עדיין הוא רוצה להמשיך לישון. מיעוט שינה, להפסיק לאכול כאשר הוא עדיין תאב, זה נקרא מיעוט תענוג. להפסיק לשוחח באמצע השיחה כאשר עדיין פועם בו הרצון להמשיך ולדבר, זה נקרא מיעוט שיחה. אדרבה, ינסה אדם לוותר בכל יום על מילה אחת של לשון הרע או של דברים בטלים, ואם ירצה לשתות ישייר מעט בחוסו וכן הלאה, ונמצא שהוא עובד על עצמו במשך 24 שעות ביממה בלא היסח הדעת. זוהי עצה טובה מאוד. זה נקרא מיעוט. אלה הם חיים של תורה. מעשה נורא, דרכו נוכל לקבל מושג מגודל העמל והשקידה של הגאון מווילנה בלימוד התורה, וכיצד הוא קיים מיעוט שינה. מספר אחד מגדולי הדור בדור הקודם במכתב כדלקמן: כבוד החכמים העיקרים, אנשי שם העוסקים בטובת הכלל, יהי ברכת השם במעשיכם, שלום וברכה. מכתבה מגיעני, ומפני כמה סיבות אחרתי מלענות לכבודם עד עתה, ואמרתי בדעתי כי בראשונה ראוי בהגון הוא לכתוב עובדה מהגאון הקדוש נזר ישראל ופארו מורנו ורבנו הרב רבי אליהו מווילנה, אשר העובדה הזאת ממנו עוד לא באה בכתובים,
ולא נכתבה בספר תולדותיו. ויען כי רבי אליהו מבילנה היה פערם והדרם של היהודים בליטא, לכן בראשונה אכתוב העובדה הזאת ממנו, אשר כמעט היא שכוחה מכל. העובדה הזאת עם הגאון הקדוש מבילנה קרה בעיר מרץ, עיר מולדתי, אשר עתה היא נקראת מרקינה, מחוז אליטה, ושמעתי העובדה הזאת בילדותי מפי זקנים וישישים בעיר מרץ, מהישיש הנכבד רבי צבי הירש סידרסקי, עליו השלום, ומהישיש רבי אהרון גרדן, עליו השלום, ומהישיש הצדיק המפורסם כמר רבי דוד איינבינדר, עליו השלום, מהישיש היקר כמר יוסף לוקינציקה, עליו השלום, וכמר רבי שמשון אייגס, עליו השלום. יא חביבי, איזה שמות ואיזה דיוקים. וכך סיפרו לי, רבנו אליהו מבילנה היה נאלץ לנסוע מבילנה מפני המחלוקת הגדולה שהייתה אז בבילנה, ולכן עזב רבנו אליהו את העיר וילנה ונסע לעיר סרהיה, שהיא גם כן במחוז אליטה, אשר הייתה אז עיר חופשית תחת ממשלת דוכס אחד במדינת פולאנה. כי בעיר סרהיה היה מובטח הגאון, כי ישב שם בשקט ובמנוחה, ושם לא יגיע לו חמת רוטפיו. ולהגיע מבילנה לעיר סרהיה היו צריכים לעבור דרך עיר מרץ, וגם במרץ היו צריכים לקחת רישיון משוטרי הגבול לעבור שם הגבול דרך נהר נימן לסרהיה. מיען כי מעיר וילנה עד העיר מרץ היו צריכים לעשות נסיעה בדרך מקולקלת ורעה בערך 15 פרסאות, שזה אומר 60 קילומטר, ולכן חפץ הגאון מבילנה לנוח מעט במרץ מפני טלטול הדרך הקשה. ועוד שהיה צריך הגאון מבילנה להתמהמה במרץ כדי לקחת רישיון משוטרי הממשלה הרוסית אשר עמדו על הגבול, בכדי שיוכל לנסוע משם ישר לסרהיה. ולכן לא היה יכול רבנו אליהו מבילנה להעלים שמו ולסע בדרך אסתר כמו שהיה דרכו בקודש, ולכן קודם ביאת הגאון לעיר מרץ הודיעו נכבדי וילנה לבעלי בתים הנכבדים מהעיר מרץ, שהשתדלו בעבור רבנו הגאון מבילנה אכסניה טובה, וגם השתדלו בעבורו הרישיון משוטרי הממשלה במרץ, כדי שיוכל לנסוע מהר וישר לעיר סרהיה. ולכן כאשר בא אורח הנכבד הגאון מבילנה לעיר מרץ, תכף נתפשטה הידיעה הזאת בכל העיר. אכסניה בחרו בעד הגאון מבילנה בבית חומה בעל שתי קומות, בבית אשר היה אז שייך להגביר המופלג, סוחר נכבד ומפורסם תהילה, גם בחוץ לארץ, כי היה נוסע תמיד למסחרו במדינת אשכנז, מורנו ורבנו הרב לייב ברבי זלמן. מחסניה של הגאון מבינה הייתה על קומה השנייה, מפני שחפצו שהגאון יוכל לשב במנוחה וללמוד. לכן בחרו באכסניה שהיא על קומה שנייה. ובית חומה הזה עומדת גם עתה במקומו באמצע הרחוב במרץ, ולפני 30 שנה היה עוד בעל הבית על החומה הזה, נכדו של רבי לייב ברב זלמן כמר רבי שמעון אייגס עליו השלום. וכאשר נודע לכל אנשי מרץ כי הגאון מבילנה דומה למלאך אדוני צבאות שוכן בעירם, נהיה רעש גדול בעיר, וכל העיר כולה הייתה כמרקחה, ומנער ועד זקן טף ונשים לא ראו שינה כל אותו הלילה שתחסן הגאון מבילנה בעירם. וכולם תקסו עצה מה לעשות, איך לזכות בראיית פני הגאון הקדוש הזה ולדע ממנהגיו ותהלוכותיו בקודש, מה יעשה כל הלילה. ונמנו וגמרו להביא סולמות גדולים עד אשר יגיעו לחלונות בקומה השנייה מאכסניה של הגאון מבילנה, ולהביט ולראות דרך החלונות באסתר את מעשה ומנהגיו של האיש הקדוש הזה. כדי לכנוס פנימה באכסניה של הגאון מבילנה ולהביט פניו הקדוש, את זה לא הרהיבו עוז בנפשם לעשות, כי נפל פחד קדושת הגאון על כולם. גם יראו להכניס פנימה באכסניה שלו, פן ישביטו בזאת המנוחה של הגאון הקדוש.
אך זאת לא יכלו להתאפק מבלי לטפס על הסולמות הגבוהות מבחוץ לחומה ולראות בדרך החלונות את מעשיו של הגאון. כל מי שזכה באותו הלילה לעלות על הסולם הגבוה ולהביט באסתר בחלונות מאכסניה של הגאון מווילנה, ולהביט בקומה השנייה לראות שם את הגאון איך יושב ולומד בהדרת גאונו וגודל קדושתו, היה אז בעיניו ובעיני כל אנשי העיר מרץ לאיש המאושר שבעולם. וסיפרו לו הזקנים הנזכרים לעיל נשמתם עדן ששמעו מאבותיהם הפלא הגדול שהייתה אז באותו לילה, איך ששררה אז כל הלילה סדר ומשטר בכל המחנה הגדול מכל אנשי העיר שהתאספו לראות ולדעת רחב של הגאון. לא דחפו, לא דחקו איש את רעהו, ולא נשמע כל צבחה וכל גערה והומייה בהם. רק דממת קודש שלטה אז על כל הנאספים לראות בהדרת קדושתו של הגאון. ואמרו הזקנים שבדורות שעברו, כי גודל קדושת צדקותיו ותורתו ויראתו הקדושה של הגאון פעלה אז והופיע על כולם, וכולם הרגישו אז רגש קודש ונעדר מעין כמו, אשר כמה שנים אחר כך לא שכחו את הרגש הקדוש והנעלה הזה. וכאשר העמידו את הסולמות על החומה מבחוץ לקומה השנייה שהתאכסן שם, התנהגו כך, מי שעלה בראשונה על הסולם במעלות העליונות היה מתמהמה מעט, רואה מביט בתהלוכותיו של הגאון הקדוש, אחר כך ירד שוב על האיש החל לראות בתהלוכות הגאון. וכה עשו כולם, ולא נתנו לאיש להתמהמה הרבה על הסולם ולהביט הרבה, כי כולם חפצו לראות באיש הקדוש הגאון מווילנה. ופתאום, לאחר חצות הלילה, נתפשטה בשורה מעציבה בכל העיר מרץ, כי הגאון הקדוש והנורא מווילנה התעורר אז משינתו המועטת, כידוע היה ישן מעט מזער בלילה, וכה אמר הגאון מווילנה אז בכל זוועה וחרדה, כי בעיר מרץ אחזתו השינה, מישן יותר בלילה ההוא בערך 10 מינוטין יותר מכפי הרגלו. ובאו חיסר 10 מינוטין לעבודת השם יתברך. בערך של 10 הדקות האלה של השינה לגאון והקדוש כמוהו, זה הפסד והזק גדול בתורת השם מצוותיו. על זה ציער הגאון מאוד, ובלב נשבר ונדכה אמר, אוי אוי אוי, תסביר לנו מה הוא אמר. הוא אמר בזה הלשון, אני חושב שאני מבין. אין מרץ שלפת זיך. ישנתי הרבה. מה? בעיר מרץ, כאילו יש שינה טובה. שינה טובה, אה? זה עיר של שינה. ישנים טוב. ותכף כאשר נודע לכל אנשי מרץ, הצער של הגאון מהשינה יתרה שחטפה אותו בעשר דקות יותר מהרגלו, הצטערו גם כל אנשי העיר על אשר בעירם קרה זאת, כי גאון וקדוש וטהור כגאון מווילנה חיסר 10 דקות בעבודת השם יתברך בעירם, ושינה לצדיקים רע להם ורע לכולם. אמרו חכמים זכרונם לברכה בסנהדרין, כך אמרו, והשמחה שהייתה לעיר מרץ בקבלת פני גאון ומלאך השם צבקון נהפכה להם ליגון וצער, משום שהשינה יתרה זו גרמה העיר לגאון מווילנה, גרמה צער גדול לקדוש וגאון כמו. הוא היה ישן 30 דקות כל 6 שעות, ופה ישן 10 דקות יותר, ועל זה הוא צעק צעקה גדולה ומרה. וסיפר לי אבי הרב רבי בייניש, ששירת בקודש בעיר מרץ בערך 60 שנה, איך ששמע הוא מפי זקנים ונאמנים בימי ילדותו בעיר מרץ, שסיפרו להם אבותם, כי הגאון הקדוש מווילנה תיקן את החטא משינתו במרץ, כי בשובו אחר כך בחזרה מסריה
לווילנה, כשנשקטה המחלוקת בווילנה, גם אז נסע דרך העיר מרץ, ולן גם כן נינת הלילה בבית האכסניה הראשונה, בבית רבי לי ברבי זלמן. ובאותו הלילה ישן הגאון מווילנה 10 מינוטים פחות מכפי הרגלו, לתקן את חטא השינה היתרה של 10 מינוטים היתרים שישן בפעם הראשון. וכאשר ראה הגאון מווילנה כי השם יתברך עזר לו שיוכל לתקן את השינה היתרה מ10 מינוטים, שמח בזה, ותכף נודע גם זאת לכל אנשי העיר מרץ, ושמחו גם בשמחת הגאון מווילנה עליו השלום, זכותו תגן עלינו אמן. אתם רואים מה זה מיעוט שינה? זה הולך עם דקות אצל הגאונים, אצל הצדיקים, ואין בזה משחקים. מיעוט שינה זה הפסד אם לא ממעטים בשינה, הפסד שאין כדוגמתו. זה חיי נצח להפסיד. להפסיד חיי נצח. אפשר לקנות חיי נצח. מפסידים חיי נצח. על מרן בעל החזון איש מסופר, במשך הרבה שנים היה ישן שעתיים ומחצה ביממה. נרדם אחרי חצות על גבי השולחן, כשאפסו כוחותיו מרוב הגיעה בתורה. או עולה על ערס יצועו, לאחר שקיבל את אחרוני המבקרים אצלו לדרוש אלוהים, והוא ישן בבגדיו ללא קר מתחת לראשו, כי אם לרוחב המיטה כשהוא נשען בראשו על הקיר. שמעתם? ישן עם הבגדים. אם הוא לא ישן על השולחן, אז הוא ישן עם הבגדים. איך המיטה הולכת? ככה? אז הוא ישב ונשען עם הראש על הקיר בלי קרית, וככה ישן על חצי המיטה, לא לאורכה אלא לרוחבה. יש לי תמונה של הרב שטיינמן שככה הוא ישן מנוחת הצהריים. הוא יושב על המיטה כמו שהוא לומד, הוא רק הולך אחורה בלי קרית ונשכב על המיטה ככה, לא לאורכה אלא לרוחבה. אתם שומעים איזה שינה? זה עינוי, זה לא שינה, זה עינוי. הרגליים למטה, לא למעלה, רגליים למטה וכל הגוף בין 100. אנחנו בתור תרגיל לא מסוגלים לעשות את זה. תרגיל, לעשות תרגיל, בוא נעשה תרגיל, הם יכולים, לא יכולים. מורגל בפיו שרבי אליעזר גורדון, מהלשון שכתוב בפסוק ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם, נמצאנו למדים שהשינה היא מפלה לאדם. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם, הרי כשישן הוא לא מרגיש את החיים. וכיצד זה יסיס אדם לקראת המפלה שלו ומשתוקק לישון? ילך לישון במחשבה תחילה, אם לא שתחטפנו שינה. איך אדם הולך לכתחילה לישון? אני הולך לישון. מה זה אתה הולך לישון? אם חטפה אותו שינה, נגיד. אבל הוא הולך לישון לכתחילה. מסופר הרבי נתן ווכטפויגל, המשגיח דלקוד. השינה אצלו הייתה כמין קורח שיש כמה שפחות להתעסק עמו. ובעניין הזה הביא דברי חכמים זכרונם וברכה שתחילת מפלה של אדם הראשון הייתה שינה. פה ידעו המלאכים שהוא אדם ולא הקדוש ברוך הוא, בהתחלה טעו בו. אז השם הפיל עליו שינה, ואז הם ראו שאם הוא ישן אז זה לא אלוקים. בכוונה הוא הסביר, יש שינה שהיא במהותה הפסק מעבודת האדם, ובהיותה כזו היא תחילת מפלה. השינה המשובחת היא שינה שאינה הפסק, אלא שהיא אמצעי שבעזרתו יהיה לך כוח עוד פעם להמשיך. בשיחה מוסרית ששמיע הרב מפונוביץ' בישיבה, הוא הזכיר דברי המדרש רבה בפרשת ויצא, ויקץ יעקב משנתו. המדרש אומר, רבי יוחנן אומר, ויקץ יעקב ממשנתו, משינתו,
ממשנתו. הווה אומר, יעקב אבינו היה שקוע כל כולו בתורה, גם כאשר נרדם וישן הגה בתורה. שינתו ומשנתו היינוח. וזה צריך להיות האידיאל שלנו. השאיפה של בן תורה אמיתי, שהגיעת התורה תתפוס ותמלא את כל חושיו בלא שיור. כך אמר הרב מפונוביץ' בשיחה מוסרית לבני הישיבה. גולת כותרת גדולתו של רבי אהרון כהן, ראש ישיבת חברון, הייתה ההתמדה והשקידה שלו בתורה. בכל שעות היום, אף הלילה, היה מוחו וליבו שקועים בהוויות דאבייה ורבה. מספר אחד התלמידים, פעם אחת עליתי לביתו של רבי אהרון, והצעתי לפניו חידוש שעלה במוחי תוך כדי לימוד. בסיום המסע ומתן בדברי תורה שאל אותי רבי אהרון, מה חידשת תוך כדי שינה? שמעתם שאלה? מה חידשת תוך כדי שינה? תשובתי הייתה שלילית, והיא הפליאה אותו. והוא כאילו מדבר על עצמו, אמר, תורת השם, תורת חיים היא. והאדם צריך להיות כה שקוע בתורה, עד כדי כך שתוך שנתו יהיה ליבו ומוחו שקועים בתורה. תוך כדי כך העלה על דל שפתיו חידוש נפלא שעלה על רעיונות תוך כדי שינה. ידוע מעשה שאחד התלמידים הקשיב לארי הקדוש בשינת השבת שלו, ראה את שפתיו ממלמלות, אז התעורר הארי, ראה שמישהו גוהר מעליו, אז הוא התעורר, אז הוא שואל אותו מה אתה עושה? אז הוא אומר, שמעתי שהרב ממלמל, אז רציתי לשמוע מה ממלמל. הוא אמר לו, אם אני אסביר לך עכשיו מה למדתי תוך השינה המועטה הזו, בסוד פי האתון, ייקח לי 80 שנה להסביר לך. משהו הספיק בשינה בשבת תענוג. אצלנו בשינה חמין עולים. התמדתו הגדולה של רבי נחומקה מהורדנה הייתה לשם דבר. תמיד מנה וספר עיתותיו ורגעה ואין ביום ואין בלילה, כמונה וסופר מרגליות ופנינים יקרות שלא יובדו. וכך מתוארת שינת הלילה שלו. עת שכב על ערס יצועיו לתת שינה לעפעפיו, פקד עליו שומר להקיצו משנתו בחוזקת היד. ומינה מישהו, תשמע, בשעה כך וכך, אתה מעיר אותי בכל מצב. שפוך עליי מים. והיא באחד הלילות, כאשר בא איש אחד לביתו לקרוא לו, כי הגיע הזמן איזה שיעור משיעוריו הרבים שהתחלפו במשמרתם בלילות, מצא אותו עומד על רגל אחת ושפתותיו דובבות דברי תורה. עומד על רגל אחת והשפתיים שלו מדברות דברי תורה. למה? כי הוא החל לקשור סטרוך נעלו, הוא גביע רגל אחת לסטרוך את הנעליים, כי החל לקשור סטרוך נעלו, בתוך כך עמיק עצמו בסרעפי הלימודים, והיה מתנמנם ושונה פרקו בבחינת כי הווה מתנמנם אמר רב להשמעת. כך כתוב על רב שבשעה שהוא היה מתנמנם הוא אמר את השמועה הזאת. גם כשמתנמנם אומר שמועות. עד כי האיש עמיד אותו על רגליו בקול קורא לבית המדרש. מיני אז לא פשט את בגדיו כל הלילות, אפילו בשוכבו לנוח. והיה מזוין ולבוש בגדים כאיש מלחמה ביום קרב, פן יעונה לו איזה עניין קדוש ודבר מצווה, איזה פיקוח נפשות, ויהיה מזומן וערוך בכל עת ובכל שעה. פעמים רבות קרה כי בעת לימוד שיעוריו לתלמידיו, מקשיבי לקחו, פתאום אחזה אותו שינה ונלחם איתה בחוזקה.
ויעתירו עליו כי ישן מעט, ואחר כך ישוב לצבא העבודה בקודש, ויעביר פניו, ויעביר ידיו על פניו ועיניו, ויקיץ משנתו. והוכיח אותם בצדק באומרו, אם יבוא למשל סוחר גדול אל בעל בית מסחר, החפץ לקנות בעד איזה מאות רובל כסף סחורה, הייתכן כי בגלל השינה ערבה עליו לא יענה לו כלל? הלא יקום ויתעורר ויחרד לקראתו. ואיך נטל על האדם בתמותה להתעורר ולהתעודד להיות נכון לקראת תורת אלוקי ישראל, שיקר מפנינים מכרע, וכל חפצי תבל וסגולות המדינות לא ישבו בה. הייתכן כי אתן שינה לעיניי, כל עוד אוכל להתאפק בכוח? תנו כבוד לתורה הקדושה בניי חביביי, וקובע אדוני יחליף וכוח. פעם אחת ראו אותו בחצות הלילה, בשעה שהקור חזק מאוד, הולך הנה והנה במרוצה מאוד, באישון לילה ואפלה, באולם לפני בית הכנסת הגדול. איי, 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 והשפתיים שלו רוחשות בדברי תורה. בלשון הפסוק, מעט שינות, מעט תנומות. שאלו אותו על ככה. אז הוא אמר כי כשהוא למד בבית המדרש, החלה השינה לאלץ אותו בחוסקה. לכן הוא קם ויצא להפיג את שנתו, להחליף כוח שלא תתקפהו השינה. אתם שומעים? בהקדמה לספרים נדחי ישראל, אהבת חסד של החפץ חיים, במהדורה נדירה שיצאה לאור אחרי השואה, כותב הבן שלו, והן לך קורא יקר עוד מה ששמעתי מאבי אודות לימוד התורה. אבי קיים ושיננתם לבניך ודיברת בם ממש, כמו שכתוב בשבתך, בביתך, ובלכתך, בדרך, ובשוכבך ובקומך. בפרט שאני ובנו יחידו, וכל זמן היותו בחיים, מימי ילדותי עד יומו האחרון, לא זזה ידו מתוך ידי ללמוד עמי כל הימים לרבות הלילות. והסוגיה האחרונה שזכיתי ללמוד אצלו, היא במנחות כף בית, מין במינו לא בטל. וזוכר אני שביום השישי היה סדר הלימודים של אבי עמדי באופן כזה. בבוקר למדתי בשנים האחרונות מסכת פסחים. בערב אחר סעודת שבת למדנו חומש עם פירוש רש"י ורמב"ן. אז הלך לישון שעתיים, אחר כך הקיץ אותי ללמוד עמדי מסכת שבת כל הלילה עד זמן תפילת שחרית. פעם אחת בחורף היה קור גדול מאוד בבית, וכשהקיץ אותי באמצע הלילה אמרתי לו שחפץ אני לישון עוד מעט, לא חפץ חיים, אלא חפץ אני לישון עוד מעט. אז ענה לי כדברים האלה, וואי, וואי, וואי. זה ביידיש. יא בביי. אז אני אגיד לכם את זה בתרגום. זה ארוך. הוא אמר, וואי, וואי, וואי. האם זה ראוי אצלך עכשיו לישון? אתה שוכח שיבוא פעם כזה לילה ארוך שהאדם בקושי יהיה מסוגל עוד לחכות מרוב השתוקקות שיעירו אותו מהקבר ויתנו לו רשות ללמוד תורה, ולך כעת מתחשק לישון? יהיה לך עוד לילה אחד ארוך שאתה תחכה מי יבוא יפתח לך את הקבר שתוכל לקום ללמוד תורה. עכשיו שאתה יכול לקום אתה הולך לישון? ככה אומר לו החפץ חיים. הדברים האלה נכנסו עמוק לתוך ליבי והיו לי למורה דרך כל הימים, בפרט בימי נדודיי. ובבטחה אוכל לומר כאילולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. אתם שומעים? איזה חינוך.
להלן דברים שנאמרו על ידי מרן רבי יוסף שלום אלישיב, אחר הסתלקותו של מרן הגאון הרב שך זכר צדיק לברכה. בזמנו שמעתי כי באחד הלילות בא מרן ראש הישיבה למרן הגריז להציע לפניו רמב״ם שנתקשה בו מאוד. שמעתם? הרב שך נסע לרב הגריז להציע לפניו רמב״ם שנתקשה בו מאוד. אחרי שהגריז עיין בדבר לא מצא ליישב הקושיה. ראש הישיבה פרש לביתו. בשעת לילה מאוחרת העיר מרן הגריז את אחד מבניו משנתו וציווה עליו לברך ברכת התורה וללך לראש הישיבה ולמסור לו מה שעלה מרן הגריז ביישוב הרמב״ם. אמר הבן למרן הגריז, הרי בשעה כל כך מאוחרת ודאי ראש הישיבה עלה על משכבו. ישיב לו מרן הגריז, בטוחני ברבי אלעזר שלא ייתן שינה לעיניו כל עוד שלא ימצא הסבר לדברי הרמב״ם. בטוח שהוא לא ישן, כי כל זמן שהוא עוד לא מצא את הטעם וההסבר הוא לא ילך לישון. אתה יכול להיות בטוח, תמצא אותו ער, ממש כמו יצחוק. על גודל התמדתו בלילות של חידושי הרים נוכל ללמוד ממה שסיפר רבי יחיאל מיכל טוצ'ינסקי, ששמע מסבו חורגו רבי שמואל סלנט, שפעם בא לבקר בשעות הבוקר את חידושי הרים. אותה עת כבר היה רבי שמואל אחר התפילה, וישבו ודיברו ביניהם בדברי תורה. לפתע פנה חידושי הרים לרבי שמואל ואמר שמכיוון שעדיין לא התפלל הוא מוכרח להפסיק את שיחתם. כשתמר רבי שמואל למה לא התפלל עדיין, אמר לו כשלומדים עד מאוחר קמים מאוחר. אמר לו רבי שמואל, אפשר לישון מוקדם וללמוד בבוקר. אמר לו חידושי הרים, מה פירוש ללך לישון מתוך יוזמה עצמית? לומדים ולומדים עד שהשינה חוטפת ואז בהכרח הולכים לישון על המיטה, אבל איך אפשר לסגור גמרא וללכת לישון? שמעתם? ממש כמו יצחו. שימו לב, פעם פנה הרב מפונוביש לקבוצת תלמידים שעמדה סביבו ואמר, חוב של שינה בא תמיד על פרעונו, הנושה בא וגובה את חובו. דר שלפן מנט אופ. אמרתי בסדר? בערך. אי אפשר להישאר בעל חוב בשינה. לא כן כאשר מחסירים מלימוד התורה, זוהי עבדה שאינה חוזרת. דר לרן מנט ניט אופ. זה כן בסדר? גם לא. תסבול חביבי. את כל רוחו ומרצו בגוף וברוח השקיע רבי חיים שמולביץ בתורה, את כל רוחו ומרצו. לא היה לו רגע שהוא לא נראה לומד. גם בשעת האכילה ניכר בעליל שמוחו סוחף אותו אל מרחבי סוגיה כלשהי. הריכוז בתפילה עלה לו במאמצים קשים. המוח עבד תדיר, מקשה ומפרק, משווה ודוחה. היום והלילה היו שווים בעיניו. כל עוד הצליח להחזיק את עיניו פקוחות, למען הדיוק, ככל שהשעה הייתה מאוחרת יותר, מוחו צלול יותר והריכוז גובר. לאורך תקופות ארוכות נקרא בלב רבים השאלה אפופת התעלומה, מתי וכמה ישן. בפרקי זמן
בסדר גודל של שנים, היו לו חברותות איתם, למד עד לשעה של אחרי חצות, ולאחריה למד בחברותה למין השעה 3 לפנות בוקר. בחור ששאל אותו אם יאות ללמוד איתו לפני תפילת שחרית, נענה בחיוב, אחת אחר חצות תהיה שעה נוחה לך. זה היה רבי חיים שמולביץ, כל עיתותיו, כוחו ומרצו לתורה. התלוויתי פעם, סיפר רבי יצחק זילברשטיין שליטה, לרב מפונוביז' זכרונו לחיי העולם הבא, בעת ביקור שערך בישיבת סלובודקה, וזכיתי אז לשמוע ממנו וורט נפלא. בשירת הים אומרת התורה, אז ישיר, אבל יש שירה שהיא תמידית, ולא רק בגדר אז. שירה הזאת היא שירת התורה. אמר רבי יוסף שלמה קיינמן, והביא ראיה לדבריו, ממה שאמר המלאך ליהושע בן נון, אתה באתי. הגמרא אומרת שהמלאך התריע על כך שבני ישראל התבטלו מן התורה. זאת אומרת, הם גמרו יום מלחמה עם האויבים, והם לא למדו תורה בלילה בעיון. למדו, אבל לא בעיון. אז בא מלאך עם חרב לאיים עליהם. מיילן בעמק, מיד לן, יהושע בן נון בעומקה של הלכה. לכאורה, היכן רמוזה התורה במילה עתה, עתה באתי? אמר לו המלאך, עתה באתי. והגמרא אומרת שהמלאך התריע על כך, כן? אז איפה לומדים? מסבירים התוספות, כיוון שבפסוק אחר נאמר, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, אז הכוונה היא על התורה. לכן אמר הרב מפונוביז', גם עתה באתי, מושם על שירת התורה שאסור לה להיפסק. וכך מסבירים את הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה ג' י' ג', אף על פי שמצווה ללמוד ביום ובלילה, מצווה ללמוד ביום ובלילה, אין אדם למד רוב חוכמתו אלא בלילה. לפיכך מי שרצה לזכות בכתר התורה ייזהר בכל לילותיו ולא יאבד אפילו אחד מהן בשינה, אכילה, שתייה, שיחה וכיוצא בהן, אלא בתלמוד תורה ודברי חוכמה. ושאל רבי יצחק קוטנר, וכי בלילה אחד שלא למד בו אפשר לאבד את הכתר כולו? כי הרמב״ם מדייק לומר, לפיכך מי שרצה לזכות בכתר תורה ייזהר בכל לילותיו ולא יאבד אפילו אחד מהן בשינה וכו'. אז רבי יצחק קוטנר שואל, מה בלילה אחד מאבדים את הכתר? והשיב, התורה היא בגדר שירה, ואת שירת התורה באמת אי אפשר להפסיק. יש מנגינה שהיא פועלת כמה פעמים בשעה, יש כזו שמתנגנת רק פעם אחת בשעה. את צליליה של מנגינת החיים המושתתים על פי תורת ישראל לא ניתן לעצור, היא נמשכת ונמשכת לאורך כל החיים. אם כן ברור איפה, שאדם הפוסק מלימודו רק לילה אחד, כבר הוא מוכיח שהתורה אינה בגדר ניגון תמידי לדידו, וממילא אינו יכול לזכות בכתרה של התורה. לפני יומיים למדנו שהמגיד, המלאך המגיד למרן הבית יוסף, אמר לו, למה הלילה לא קמת לשנות משנה כמו שאתה רגיל? ורצה להפסיק להתגלות לו. רצה להפסיק להתגלות לו, היה מפסיד את המגיד. וביקש ממנו לקום וללמוד, והוא קם ולמד וכו'. בשביל לילה אחת שהוא הפסיק מללמוד את המשניות כפי רגילותו, כי הוא יודע את כל המשניות בעל פה. מזה נברא לו מלאך, שהיה מדבר מתוך גרונו.
בגלל לילה אחד, ממש כמו דברי הרמב״ם. ואגב, יש המעירים שהרמב״ם דייק וכתב, כל המעבד, דהיינו שהוא מעבד הזמן לבטלה, כל המעבד, שזה הולך לאיבוד, אבל אם ישן בלילה לצבור כוח ללימוד שילמד למחרת היום, אין זה בגדר איבוד, וממילא לא איבד את כתרה של התורה. אבל מאיבוד של לילה אחד אפשר לאבד את כל מה שאדם זכה. אתם שומעים דבר כזה? מעשה בתלמיד ששוחח בלימוד עם רבי מרדכי זאב שולמן, ובתוך הדברים הזכיר קושיה של המקדש דוד. לרבי מרדכי זאב נדמה היה כי מן הדברים עולה נימה של חוסר ערכה לקושיה. למשל, הייתה זו רק הערת אגב. הוא נזדעזע כולו, והדבר ניכר היה עליו. אספר לך מי הוא המקדש דוד, סח לתלמידו חרש. כדרכו, מכיוון שבא לכולל של קובנה ממרחקים, שכר דירה מגוי מקומי, והשניים נקבו את גובה דמי הסחירות. בסוף החודש, כשהגיע את התשלום, דרש בעל הבית שכר דירה כפול. לתדהמתו של הדייר, הסביר לו המזכיר, כל הדירות שאני מזכיר, משמשות האנשים רק במחציתו של היום. בחציו השנים רק ישנים. אבל אני רואה שאתה יושב לילות שלמים עם הספרים ומשתמש בדירה גם ביום וגם בלילה. אז אתה משלם כפול. זה היה מקדש דוד שאתה מזלזל ככה משמיע את הקושיה בדרך של הערת אגב. אתה יודע מי זה? חייבו אותו לשלם כפול בגלל שהוא גם לא ישן. ממש כמו יצחק. בגיל 14 שנים הגיע רבי אריה לייב גרוזנס בגפו לראשונה לרדין בגיל 14. נכנס לישיבה וביקש ממזכיר הישיבה להירשם בה כאחד התלמידים. בראות המזכיר את מלבושו היקי, דחף אותו בטענה שאינו מתאים לישיבה. מכיוון שהיה זה לאחר נסיעתו ממרחקים, ואחרי הרבה תלאות, ירד רבי אריה לייב למדרגות של הישיבה, פרץ בבכי מר על מרירות גורלו ועל בדידותו בארץ נחר. כעבור זמן ניגש אליו אדם עטור זקן לבן, נשוא פנים, ושאל, בני, מדוע אתה בוכה? ולמה ירע לבבך? ענה לו, ברצוני להתקבל לישיבה. באתי הנה מגרמניה ולא רוצים לקבלני לישיבה. חזר הזקן נשוא הפנים, וכי מדוע חפץ אתה ללמוד כאן ולא בגרמניה? ענה לו, בגרמניה לומדים רק ביום, כאן לומדים גם ביום וגם בלילה. מצאה תשובתו חן בעיני הזקן, לקח אותו בזרועותיו, הכניס אותו לישיבה תחת כנפיו. לימים נודע שאותו זקן נשוא פנים היה רבי נפתלי טרופ, ראש ישיבת רדין. גאון הגאונים. אתם שומעים? ילד בן 14, לא רוצה ישיבה שלומדים רק ביום, גם בלילה. יש כאלה שואלים מתי יש מנוחה, מתי יש הפסקה, מתי אוכלים, מה שותים, איך נראה החדר, יש מזגן, על איזה כיסא יושבים. בנעוריו, כך מספרים,
היה מרן רבי יעקב ישראל קניבסקי, זכר צדיק לברכה, הסטייפלר, נעור לילות שלמים כדי להבטיח את רציפות הלימוד. היו לו סדרים רצופים של 36 שעות רצוף, יום ולילה ויום. כשנחלש, היו לו סדרים של 24 שעות רצוף. ועד סוף ימיו לא ישן על מיטתו בקבע יותר מארבע שעות בערך. אלא אם היה נרדם, זה היה מחולשה. עד לסוף ימיו היה לומד הרבה פעמים לילות שלמים ומתפלל כוותיקין וישן אחר כך. ועל כל פנים, לפני השעה שלוש אחר חצות לא היה שוכב לישון בדרך כלל. בלילות שבת היה מסתובב הלוך ושוב, כיוון שלא למד בלא שומר בגלל האור, ומשנן משניות ודברי תורה על פה. גם כשהיה חולה עם חום גבוה המשיך ללמוד בחדרו ולא שכב במיטה. לא הסכים שיכניסו מיטה לחדר לימודו אפילו לעת תשוט כוחו וחוליו, שלא חלילה אישה נתפתה לישון. כמה פעמים אמר שעיקר צורת לימוד התורה הוא ברציפות, ולפי זה פרש את הנאמר, המהלך בדרך ושונה ומפסיק ממשנתו הפסקה קלה גרדה, ואומר כמה נאה אילן זה, הרי זה מתחייב בנפשו. למה? הפסיק את הרציפות, שזהו העיקר. הוא פעם סיפר שבצעירותו היה רגיל לגזול את שנת הלילה כדי לשמור על רציפות הלימוד, ואמר שאף לאלה ששואלים אותו אינו מורה לעשות כן, כי עלול לגרום לחולשת הגוף. כל זה לכלל שאינם יכולים לעמוד בכך, אבל יש יוצאים מן הכלל. אחד מהמשמשים שלו, של האדמור מצאנס קלויזנבורג, יעיד במוצאי שמחת תורה, אחרי שבועות שלמים של עבודה מאומצת, החל מימי הסליחות ומיעוד שינה, במיוחד בשלושת היממות האחרונות מושענה רבה כדרכו בקודש, לא היה מסוגל הרבי, זכותו יגן עלינו, לעמוד על רגליו, ולוו אותו אל חדרו שינוח מעט. רציתי להציע את מיטתו שיוכל לשכב, אך הוא פנה אליי להביא לו בינתיים גמרה. כשהבאתי, רמז לי לעזוב את החדר, ללכת לישון, והוא אמר שהוא יסתדר בכוחות עצמו. באי השכם בבוקר, כשנכנסתי אליו כהרגלי, מצאתי אותו יושב עדיין עם הגמרה וגורס מתוכה בשקיקה רבה, כי מי שאינו מסוגל בשום אופן להרוות את צמאונו ולא פסיק פומה מגירסה כל אותו הלילה. זה אחרי שהוא מותש כבר למעלה מחודש וחצי. וכך כתב מרן החזון איש באיגרתו, ללמוד שעה אחת ולהפסיק שעה אחת, זהו קיום התוהו, האפס והעדר. הרי זה זורע ושולח עליהם מים כדי לסוחפן. עיקר הלימוד הוא התמידי והבלתי נפסק. על דברי המשנה, הנעור בלילה ומפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. הקשה רבי חיים מבריסק, מדוע לא התייחס התנא למפנה ליבו לבטלה ביום שדינו גם כן מתחייב בנפשו? למה הנעור בלילה? למה התנא לא מתייחס למפנה ליבו לבטלה גם ביום שגם זה מתחייב בנפשו? אלא כידוע ישנה מחלוקת אם הלילה נברא לגרסה או לשינה, האם הוא נברא ללימוד או לשינה.
נמצא שהנעור בלילה הוא סובר כאותו מן דאמר שהלילה נברא לגרסה. אם אינו לומד, הרי הוא מתחייב בנפשו, שכן אינו עושה כאף מן דאמר. אם אינו לומד, הרי הוא מתחייב בנפשו, שכן אינו עושה כאף מן דאמר. לא כזה שאומר ללילה, ולא זה שאומר, לא זה שאומר לשינה, ולא זה שאומר ללימוד. רבי אלחנן וסרמן, כל ימיו, שעתו אינה פנויה לישון די הצורך, להחליף כוח, כרגלם של הבריות. הזמן קצר, הזמן קצר, והמלאכה מרובה. כאשר שואלים אותו, מדוע אינו מבקש לנוח כמעה? תמיד היו שגורים על פי דברי רב חיסדה לביתו השואלת. לא בא אמר מנם פורטה? והוא משיבה, השתעת הוא יומד, העריכה וקטינה, וננום טובה. איי, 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 עוד יבואו ימים בקבר, שיהיו ארוכים לישון, וקצרים לעסוק בתורה ובמצוות, ונשען הרבה. הבת של רב חיסדה הייתה שואלת אותו, תגיד, אבא, אתה לא רוצה לישון קצת? הוא אומר, לא צריך לדאוג לשינה עכשיו, כי עוד מעט יבואו ימים. כשנהיה בקבר, יהיו ימים ארוכים. אנחנו נוכל לישון הרבה, אבל הם היו קצרים, קצרים לעסוק בתורה ובמצוות. אז אנחנו נישן הרבה. השתעת הוא יום דאריך וקטינה, וננום טובה. גם כשהוא מתרצה לעלות על ערס יצועו ולהתאושש מעייפותו, רבי אלחנן וסרמן, כגון בשעת הצהריים לפני לכתו לשיעור היומי, או ביום שבת לפני שומר את השיעור השבועי לתלמידי הקיבוץ, אין שינתו מתארכת אפילו כדי שינת הסוס. 15 עד 20 דקות ולא יותר. בימות החול, הרי הוא מעמיד ליד מיטתו שעון מעורר. בשבתות היה מבקש מבחור שסעד על שולחנו שיעורר אותו כשיחלפו רגעים שיקציב לשינה. אבל מעולם לא נזקק להם. הבחור שבפעם הראשונה נתמלה רטט איך יהין לעורר את הרבי, נרגע לחלוטין כשראה כי למועד הקצוב הקיץ רבי אלחנן מעצמו. וכך היה מדי שבת בשבתו. גם השעון המעורר שלא פעל תמיד כהלכה היה מיותר. מוזר בעיניי, אמר פעם רבי אלחנן בתמימות לרבי ישראל יעקב משגיאה, שהרבה פעמים השעון לא מצלצל, ובכל זאת בבוא השעה מדויקת כאילו כל קורא אליי להקיץ אותי, אלחנן, אלחנן, קום על השיעור. ממש כמו יצחוק. מעיד רבי נחום ריגוז'ינסקי, מרן בעל החזון איש, ציווה עליי לישון לא פחות משבע שעות ביממה. ומפעם לפעם שאל אם אני מקפיד על זה. ואמר, אפשר לחלק את שעות השינה. שעה אחת ביום ושש בלילה. פעם שאל אותי כמה ישנת בלילה, ובאקראי באותו לילה ישנתי רק שש שעות. הגיב על כך בחומרה ואמר שצריך להשגיח על הבריאות, כי הדבר עלול לגרום לאחר זמן לביטול תורה. והוסיף שבשנות הזקנה אפשר להקל. וסיפר לי ידיד שלמד בישיבת סלובודקה, והיה מקורב לרבנו החזון איש, ששאל פעם את החזון איש כמה שעות לישון, והשיב לו שמונה. אז הוא שאל אותו, הרי כתוב במיעוט שינה, והשיב לו רבנו, זה נקרא מיעוט שינה. מה פירוש? העיקר לא לישון יותר ממה שצריך, ומה שצריך הוא הנקרא מיעוט שינה. החזון איש הייתה שיטה מאוד מיוחדת בהבנת דברים. אם כי זמן השינה שקציב רבי אלחנן וסרמן השם ינקום דמו לעצמו היה מוגבל ביותר,
אחרי שביחס לשומעי לקחות צעירים לא כחורה להם. כך מסופר, תלמיד שהתגורר שנים אחדות במעונו של רבי אלחנן, אחרי שהתאלמן מזוגתו הרבנית, סיפר כי בכל לילה ולילה נהג להיכנס אל חדרו, כשהוא מוצא אותו לומד ומעין בספר, היה קורא לו בקול הבהיר רך, די, די, זמן תוירה לחוד וזמן שכיבה לחוד. גם בבוקר כשהתאסף המניין לתפילת שחרית, והבחור עודנו ישן במיטתו, לא הזדרז רבי אלחנן להקיצו, אלא בעת שכבר כולם מעוטפים ומותרים בתליטות ובתפילין, ניגש אליו ומעורר אותו בנחת בזהירות, אצבעו נוגעת במצחו נגיעה קלה, וכך לאט העביר מעליו חבלי שינה ותנומה עד שהגיע לבורחו. פעם כשיצא ביום שישי מביתו לתפילת שחרית, נתקל בבנו רבי נפתלי בינוש, שחזר הביתה בפנים לאות אחר שלמד משמר במשך כל הלילה. שאל רבי אלחנן, מה יום מיומי? סיפר הבן שלמד כל הלילה בצוותא עם הבחור אריה לייב מהורדוק. אמר לו, תמסור גם לשותף שלך, מכאן וילך לו תוסיפון ללמוד משמר. עצת היצרי למעלה מכוחותיכם. אמנם אנוכי בגיל צעיר גם כן למדתי משמורים, אך בימים ההם נתנו לי לאכול כראוי וגבי היה חזק. הייתי אוכל מקודם פרגית שלמה, אבל אתם, כה דל מזונכם, חלילה לכם. בתקופה מסוימת, כשנודע לו שיש בישיבה רבים מאחרי שבת, המעריכים ללמוד בהתמדה רוב שעות הלילה, הלך רבי אלחנן בכל לילה קרוב לחצות דרך ארוכה מביתו אל היכל הישיבה כדי לכבות האורות ולזרז את התלמידים שילכו לישון ולהחליף כוח. אז רואים מפה שבגיל מסוים לצעירים טוב שישנו את מלוא הזמן שהם צריכים לגופם כדי שיוכלו במשך כל היום לתת ברן וללמוד כמו שצריך ולנצל את השעות. רבי מרדכי גיפטר, ראש ישיבת טלז, מעלה על נס את דאגתו העמוקה של מרן הסטייפלר לשלומם של בני תורה, כפי שבא לידי ביטוי באחד מהפגישות שנסבו על התמדתם הגדולה של תלמידי ישיבת ליקוד. היה זה באותן שנים בהן שהיינו בארצנו הקדושה עם חבורה מבני הישיבה בקריית טלז שעל יד ירושלים. הייתי נוהג להיכנס אליו להתייעץ בענייני הישיבה. פעם כשנכנסתי ולא הספקתי עדיין להתיישב, פנה אליי מיד בתרעומת ואמר לי, שמעתי שהבחורים אצלכם ערים בשעות המאוחרות של הלילה. דעו לכם שעשו לנהוג כך, הם יהפכו חס וחלילה לעמי הארץ, עד אשר הם לא יבינו אפילו משנה פשוטה. עליהם לדעת שבוולוז'ין ישנו בלילות, ואם כן, כיצד אתם מרשים להם לא לישון בלילות ואינם מספיקים להחליף כוח? כה היו דבריו אז. השבתי לו שאין זה בא משום ציווי או הוראה שלי, אלא שהבחורים עצמם ביוזמתם ערים בלילות מרוב אהבת התורה שבקרבם, אבל אני עצמי נהנה שבשעה שאני שוכב לישון בלילה נרדם אני מתוך נעימת כל תלמודם, ובשעה שאני מתעורר בבוקר אני נעור מכל לימודם ורווה הרבה נחת מאהבת התורה שלהם. נתחייך רבנו הסטייפלר בטוב לבב מאור פנה ומחה בכפיו ואמר, אוי כמה טוב, אוי כמה נעים. אולם מיד שינה את טעמו, הלם על השולחן בתקיפות ואמר לי, אמור להם שהם מוכרחים לישון בלילות. הדברים נאמרו מאדם שהוא בעצמו לא פסק פומה מגירסה, והיה נעור ימים ולילות שלמים ביגיעתו עצומה בתורה. וכאשר ראינו כמה פעמים איך שהוא נרדם מרוב עייפות על הגמרא,
ימים ולילות היו שווים אצלו בשקידה נוראה בתורה. אולם כל זה רק כלפי עצמו, אך מייחס לאחרים, לבני תורה, ללומדי תורה, נתן מחשבה לדאוג לדאגת עתידם ודאגת בריאותם, והעריך לנכון את כוחות נפשו של בן ישיבה, שלא לכולם יש את אותם הכוחות של הנפש העצומים של הסטייפלר, זכר צדיק וקדוש לברכה. נו, אז קיבלנו קצת מושגים במיעוט שינה. היוצא מכל זה, שמי שצריך לגופו, לבריאותו, כמובן מי שמנצל את כל עיתותיו לתורה, הצריך מה שצריך, צריך. ולפי החזון איש זה נקרא מיעוט שינה. אבל אם הוא לא מנצל את כל עיתותיו לתורה, אז עליו לא מדברים. הפוך, עדיף שלא יישן ויצטער אפילו בגופו, ורק יחטוף כמה שיותר תורה. כי מה יישאר לו בסוף? הרי רב חסדא אמר לביתו, עכשיו ללכת לישון? איך אני אלך לישון? יגיע הזמן שנישן ימים ארוכים קצרים. שם נישן בעריכות. צריך להספיק פה כמה שיותר. אז זה תלוי באדם, בהכרה, בהבנה, בכוחות גופו והכל. אבל מכל מקום, שבוודאי שמי שיושן יותר ממה שהוא צריך, אז הוא לא יזכה בחתרה של התורה. והרי למדנו שהרמב״ם אומר אפילו המעבד לילה אחת, אז הוא יאבד את כל הכתר תורה שהוא השיג אפילו בעמל רב. אבל אם הוא ישן בלילה זה לא נקרא איבוד, כי אם הוא רוצה לצבור כוחות שמחר יתחיל מהבוקר ללמוד כמו שצריך, זה לא נקרא מעבד. אבל אם הוא יושב בתל, אוכל, שותה, שוחק, מדבר, כתר תורה לא קשור אליו בכלל. אולי יהיה לו ידיעות בתורה וזה, אבל כתרה של התורה הוא לא יזכה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח ריבונו תורו מסבוע שנה, אמור אדוני חופש למען סדגו יגדיל תורו ויאדיר.